קצת לפני השעה 6:30 בבוקר אנחנו שומעים צבע אדום, אוספים את הילדים מהחדרים ונכנסים בעצם לתוך הממד. ברבע שעה הראשוני ממש מרגיש שמשהו לא טוב קורה. שני טנדרים עמוסים במחבלים בעצם הגיעו מכיוון מחסום ארז, פנו ימינה לכיוון הקיבוץ שלנו. באיזשהו שלב אנחנו מתחילים לשמוע את הירי מתקרב, ואנחנו שומעים את הקרב הזה ממש מחוץ לבתים שלנו. הקרב ארוך מאוד מאוד מאוד, כשכל הזמן הזה בעצם אנחנו נמצאים בתוך הממד, נעולים בחושך, בשקט, ובזמן הזה כדורים שורקים, פוגעים בכל הרכבים שלנו שנמצאים בחוץ, פוגעים בבתים. אני אמרתי לרומי שאין מצב, אין שום מצב בעולם שאנחנו נשארים פה ללילה נוסף. אתה בטוח, אבא, זה לא בטוח. אני אומר, חבר'ה, אנחנו יוצאים, לא נשארים פה בלילה. אני יוצא מהבית ובעצם בודק בעצמי לבד ציר יציאה מהקיבוץ. וזהו, אנחנו נכנסים בעצם לתוך האוטו, יוצאים, הכל מסביב זה רפאים, רכבים עומדים ונטושים בדרך שלא ברור לך אם מחבל יצא מהם פתאום. קוראים לי יובל, חי בקיבוץ ארז ב-13 שנים האחרונות, מנהל את בית הלוחם בר שבע. הייתי לוחם בסיירת גבעתי, מהלך קורס קצינים הייתה לי פציעה ראשונה ששם אותי בסכנת חיים אמיתית, הדבר הזה הוביל אותי לניתוחים ולשיקום. לבית הלוחם בר שבע הגעתי לפני 3 שנים, מתוך תחושת שליחות אמיתית שגם מתחברת לסיפור האישי שלי. אנחנו עושים פה דברים שהם מאוד מאוד חשובים. בסופו של דבר הבית הזה זה בית שמטפל בכל כך הרבה פצועים ופצועות שבאמת חירפו את גופם ונפשם למען המדינה הזאת. והפציעות של האנשים, גם הפיזיות וגם הנפשיות, הן פציעות שלא עוזבות אותך. ובית הלוחם זה בית עבור כל אחד ואחת, וזה בית שנותן הרבה מאוד, גם בנושא של השיקום הרפואי והפער הרפואי, וגם בהיבטים חברתיים וקהילתיים ואישיים. מקווה שעוד מעט המלחמה הזאת תיגמר, מתי שהיא תיגמר, כן? אבל כבר נכון להרגע קיבלנו ואנחנו מקבלים בעצם פצועים חדשים שנקלטים לנו פה בשבילהם, ונעשה כל מה שאנחנו יכולים במחויבות כדי באמת לתת להם את כל המעטפת ולהבטיח שהשיקום שלהם יהיה שיקום מיטבי, יוכל לאפשר להם כמה שיותר מהר לחזור לחיים של חיים מלאים.